20 בנובמבר 2012. דף הבית של צינור הלילה, תוכנית בערוץ 10, תוכנית אינטרנטית. לאחר שמצאתי כי יש אתר, תוכנת מחשב, שמציין את מדינת ישראל בתור מקום הולדתך ועוד מדינה בשם ישראל פלסטין, שזה סילוף עובדות, לדף הבית של צינור הלילה. התמונה מורדת בתוך שניות מהאתר. עושה רפרש והתמונה כבר לא פה. צינור הלילה לא מוכן להציב את התמונה. מבדיקה, התוכנה שייכת למיקרוסופט, חברת מייקרוסופט העולמית, שעל פי נאנה 10 סגרה והגיעה להסכם עם צינור לילה, נאנה 10 למיקרוסופט, בדרך לשיתוף פעולה, תוכן וטכנולוגיה, במטרה להתחרות באתרים וואלה וויינט. האם יש פה קרטל תקשורתי? האם יש כאן מונופול? האם הידיעות החדשותיות נבחנות על ידי הגוף שאחראי עליהן? אתם תחליטו.